טוב, שלום חברים יקרים. אנחנו בפעמים הקרובות עד פסח כמה שיהיה, נראה לי עוד פעמיים בעצם, היום ופעם הבאה. בעזרת השם נלמד סוגיות שקשורות לפסח, אבל שקשורות כמובן לסוגיית המלחמה. בסדר, לא שכחנו את המלחמה. אז היום הייתי רוצה ככה לפתוח בפתיחה שאנחנו נוהגים לומר בהגדה של פסח, על אחמן יד יחלו אבטנה בערד המצרים כל דכפין וכו'. על המשפט הזה שאנחנו נוהגים לומר אותו בארמית, על אחמן יד יחלו אבטנה בערד המצרים, זהו לחם העוני שאוכלו אבותינו בארץ מצרים, למשפט הזה יש שאלה עצומה, שהרי לכאורה המשפט הזה הוא לא נכון. מדוע הוא לא נכון? כי לכאורה אם לחם עוני הכוונה מצה, על אחמן יד זה לחם העוני, ואנחנו מצביעים על המצה. אם לחם העוני שעליו מדובר זה המצה, אז לא אכלנו מצות במצרים. אכלנו מצות כשיצאנו במצרים. מה זה על אחמן יד יאכלו אבטנה בערד המצרים? לא אכלנו מצות בערד המצרים, אכלנו מצות ביציאת מצרים. עד כדי כך ראיתי שיש מפרשים שרצו להסביר, זה כבר כתוב בראשונים מה שאני אומר, שרצו להגיד שכנראה כן אכלנו מצות במצרים. למה? כי היות ואנחנו היינו עם של עבדים, והיינו פועלים שעובדים קשה, צריך להכיל את הפועלים. עכשיו, היות והפועלים צריכים לאכול הרבה, כי הם עובדים קשה. אז המצרים רצו לחסוך לעצמם אוכל. רצו לחסוך לעצמם את הערך הכלכלי, את המאמץ הכלכלי, כדי להכיל אותנו. אז השתמשו באוכל כזה שהוא מתעכל לאט במערכת העיכול, כדי שיוכלו להכיל אותנו פחות. ואז לפער לא יודע אם זה נכון ברמה התזונתית, אבל לפער מה שכתוב בחלק מהמפרשים, לכן הכילו אותנו מצות, כי המצה היא מתעכלת לאט, ובזה חסכו לעצמם, נגיד במקום 3 ארוחות, 2 ארוחות ביום, תכפילו ב-210 שנה, כפול סך היהודים העבדים, זה חיסכון כלכלי משמעותי. אז זה פירוש אחד פשוט, זה לחם העוני שאכלו אבותינו בארץ מצרים. טוב, ברור שהפירוש זה קצת קשה, כי המצה היא סמל לחירות, היא לא סמל לשיעבוד. דווקא המרור, לפי חלק מהשיטות, הוא סמל לשיעבוד. אבל המצה היא סמל לחירות, לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. לכן קשה להסביר את ההסבר הזה. לכן באמת צריך להבין מה זאת אומרת, על אחמן יד יאכלו אבטנה בארץ מצרים. הכיוון כנראה יהיה, וזה הכיוון שרב פה הולך, שלחם עוני זה לאו דווקא המצה, זה לא חומר גלם של המצה, אלא לחם עוני זה מושג, זה רעיון, זה קוד סודי. יש קוד סודי שנקרא לחם עוני. אז הקוד הסודי הזה שאנחנו ננסה לפענח אותו בשיעור הקצר שלנו, זה לחם העוני שאכלו אבותינו בארד המצרים, זה בעצם המפתח ולכן הפתיחה להגדה של פסח. עכשיו, איך זה קשור למלחמה? תכף נראה שזה מאוד מאוד קשור. בסדר? אז בואו נתחיל. צילמתי לפניכם את החלק הראשון. יש שני פירושים של הרב בעל אחמן יד, זה הפירוש השני, וצילמתי פה את החלק העיקרי של הפירוש הזה. יש עוד המשך, אבל לא רציתי להתעכב, אני אקרא את זה בעל פה בסוף הפרק הזה. אומר הרב ככה, שימו לב, שני דרכים ישנם להתעלותו ורוממותו של כל כוח חיים מעשי שצריך לצאת אל הפועל בתוקף ורוב חי. אנחנו יודעים שיש כוחות חיים, אני קורא בעמוד רס המחבט, עמוד רס המחבט, למטה כתוב על אחמניה, אז כאן אני מתחיל. שני דרכים ישנם להתעלותו ורומותו של כל כוח חיים מעשי שצריך לצאת אל הפועל בתוקף ורוב חי. כלומר, אנחנו יודעים שיש באדם או בחברה, או בכלל בטבע, יש כוחות מעשיים. נגיד, ניקח דוגמה, בסדר? כוח האש. כוח האש, הכוח שלו, זה להעיר ולחמם. זה הכוח שלו. יפה. אפשרות אחת, לגלות את הכוח הזה, תכף נראה מה המשמעות, אולי באש זה פחות מצוי, אבל תכף נסביר. אפשרות אחת, זה לתת לו להופיע. אפשרות שנייה, תכף נראה, זה דווקא לחסום אותו מלהופיע. כן, נתן דוגמה אולי. אפשרות אחת זה לתת לקפיץ לקפוץ. אפשרות שנייה זה דווקא לקווץ את הקפיץ שלא יקפוץ. תגידו, האפשרות השנייה היא לא באמת אפשרות, כי בעצם אם האש לא מהירה ומחממת, כי אני סוגר עליה, נגיד לא עד שהיא קבע, אלא היא עדיין בוערת, אבל היא לא יכולה להעיר ולחמם, כי שמתי איזה חציצה בינה לבין מה שאמורה להעיר ולחמם, אז לכאורה לא מהירה ומחממת. או אם הקפיץ לא קופץ, אז הוא לא ממצה את הייעוד שלו. אומר הרב, לא נכון. שני דרכים, יש שתי דרכים כדי להוציא כוחות חיים מעשיים בטבע, או ודאי באדם, בנפש האדם,
יש שני דרכים ישנם להתעלותו ורוממותו של כל כוח, של כל כוח חיים מעשי. יש שני מסלולים, שתי אפשרויות, שתי דרכים שבהם כוחות חיים מעשיים יכולים לצאת אל הפועל. שצריך לצאת אל הפועל אותו כוח חיים מעשי בתוקף ורוב חי. הכוח הזה כמובן צריך לצאת בשיא עוצמתו, בשיא היכולת שלו, עם ההשפעה שלו וכו'. אומר, כן אומר הרב, הדרך האחד, הדרך הראשונה להופיע כוח חיים מעשי, שזאת הדרך הפשוטה, הדרך האחד הוא הרווחה. הוא נתינת החופש למרוצתו ושטף זרמו, למען ילך ויגדל, ילך וירחיב את השפעתו במרוצתו ושטף פעולתו. דרך אחת להופיע את הכוח, את כוח החיים הזה, זה פשוט לתת לו להופיע. זה למשל אש, הדלקתי אש, אני רוצה שתחמם ותאיר, אז אני לא יוצר ביחס אליה שום חציצה, היא מהירה ומחממת את כל מה שהיא פוגשת. מצוין, או דרך הקפיץ לקפוץ, אני נותן לה להקפיץ, לקפוץ. אז דרך אחת, הדרך הפשוטה, שכולנו חפצים בה, שהיא פשוט לתת לכל אחד מהכוחות את האפשרות, כמו שכאן רב כן אומר, הדרך האחד היא הרווחה, לתת לכוח הזה, לכוח החיים הזה, רווח, לתת לו הרווחה, הוא נתינת חופש, לתת לו חופש, כדי שהוא יוכל לרוץ ולצאת לפועל. הוא נתינת החופש למרוצתו ושטף זרמו. תן לו להופיע את השטף שלו, את המרוצה שלו. למען ילך ויגדל, ילך וירחיב את השפעתו במרוצתו ושטף פעולתו. נפלא מאוד. בסדר? אם למשל, סתם אני אקח אולי דוגמה יותר טובה. בסדר? אם אני רוצה למשל, יש לי בריכת מים. ואני רוצה שבריכת המים הזאת תשקה את השדה. אין בעיה. אז עשיתי תעלות בין הבריכה לבין השדה, שיזרימו את המים כנה לשדה, והתעלות פתוחות. התעלות פתוחות, לא שמתי שום מחסומים, והמים זורמים מהבריכה אל השדה דרך התעלה. מצוין, יופי, זאת אפשרות אחת. אבל אפשרות שנייה, שהיא נראית לנו אפשרות עזויה, והשני, הגורם לו, אף על פי שהוא הופכו, הוא הכוח העוצר, הדוחק והמונע, הלוחץ בעד הכוח המוכן לצאת להתפרץ ולהתרחב, שלא יצא. אני קורא את ההמשך, שיהיה קלו ונזכר, שאז בבוא איתו יוסיף הלחץ הקדום שהיה ההפך מחוקו ותכונתו, יוסיף לו, כן, לא, חופש ועוצמה, להגדיל מעופו ועוז חיי התנסות פעולו. אפשרות שנייה, זה לא לתת לכוח את ממד ההרווחה, ואז מלו הוא יוצא לפועל באופן טבעי, אלא הפוך, דווקא לצמצם אותו, לקבץ אותו, לסגור עליו, לכלוא אותו, לא לתת לו, לתת אל הפועל. ניקח את סוגיית המים, כן, יש מים בבריכה, ונגיד יורד גשם, מצטברים, אפשרות אחת זה לפתוח את התעלה ולהזרים את המים דרך התעלה אל השדה, אפשרות שנייה, לא, זה לשים חציצה בכניסה בין הבריכה לתעלה. ואז המים מתחילים להצטבר בתעלה, בבריכה. ואז עד שתהיה כמות כזאת של מים, שהמים האלה יתפרצו, יפרצו את הסכר, ומי יודע איזה זרם יהיה פה. הקפיץ, האפשרות הראשונה זה יותר לא לקפוץ, לכן הוא רק קפיץ, הוא קופץ. הדרך השנייה זה לקבץ אותו, לדחוק אותו, לקלוא אותו, לצמצם אותו, לסגור אותו וכו', עד שבסוף הוא יקפוץ. יפה. שימו לב עכשיו מה אומר כאן הרב. אם אני הולך בדרך הראשונה, מה שיצא מהכוח אל הפועל, זה סך הכוח שיש בדבר. סך הכוח. מה שיש שם, זה, הקפיץ, זה מה שיקפוץ. יופי. נגיד, הוא יכול לקפוץ 10 סנטימטר, יקפוץ 10 סנטימטר. אבל הדרך השנייה, ככל שאני דוחק אותו יותר, כמובן, דחק כזה, שהוא לא עד כדי שבירה, נגיד, הקפיץ לא עד כדי שבירה, וכדומה. אז יש דחק כזה שאם אני אדחוק אותו יותר, וידרוך אותו יותר, ויקבץ אותו יותר, וצמצם אותו יותר, לא רק שהכוח שהיה אמור להופיע כרגע שמור ועוד לא הופיע והוא יופיע בהמשך, שזה ברור, כי כרגע הוא לא הופיע, אז הוא יופיע עוד מעט, אלא כוח הלחץ, כמובן עד גבול גזרה מסוים, כן? ככל שאתה לוחץ יותר, כך הקפיץ הזה יגלה עוצמת קפיצה יותר גדולה. אז אם הוא יכול להופיע בדרך רגילה עד כדי קפיצה של 10 סנטימטר, יכול שעכשיו אחרי שדחקת אותו הוא יקפוץ 0.5 מטר. עוד פעם רגע, אותי פרגע שנייה, אני אקרא את זה שוב. הדרך השני, כן, הדרך השנייה, הגורם לו להוצאת הכוח החיים המעשי הזה לפועל, למען, והשני הגורם לו אף על פי שהוא הופכו, בשונה מדרך הרווחה זה דרך הצמצום, בשונה מהדרך שמאפשרת את הופעת הכוח, לא, הדרך הזאת היא עוצרת את הופעת הכוח, והשני הגורם לו אף על פי שהוא הופכו, הוא כוח העוצר, הדוחק והמונע, הלוחץ בעד הכוח המוכן לצאת ולהתפרץ ולהתרחב שלא יצא, ואז מה נרוויח כשהוא לא יצא? שיהיה קלו ונזכר, כן, הוא קלו בתוך הסכר הזה,
שאז בבוא איתו, כשיגיע הזמן שהוא כן יפרוץ, וכן יופיע הכוח הזה, אז בבוא איתו, לא רק שהכוח הזה נשמר לזמן שהוא יופיע, אלא יהיה לו תגבורת כוח, יהיה לו תוספת כוח, שאז בבוא איתו יוסיף הלחץ הקדום, שהיה ההפך מחוקו ותכונתו. זה הפוך על הפוך. כשאתה לוחץ כוח חיים שרוצה לצאת אל הפועל, כשהטבע שלו, של אותו כוח חיים, זה לצאת אל הפועל, ואתה לא מאפשר לצאת אל הפועל, ככל שאתה יותר לוחץ אותו, ודוחק אותו, ועוצר אותו, ומונע ממנו, וכו', כמובן עד גבול מסוים, אם תדרוך את הכביש, אתה תמיד בסוף יישבר, ברור. אבל עד גבול מסוים, ככל שאתה יותר לוחץ אותו ודוחק אותו, לא רק שהכוח שלא יצא אל הפועל שמור להמשך, אלא כוח הלחץ מוסיף יותר כוח. יוצא עכשיו דבר הזוי, שהקדוש ברוך הוא ברא כוחות בעולם, הוא ברא כוחות בטבע, ברא כוחות חיים באדם, ברא כוחות חיים בעם ישראל. אני אומר עכשיו דבר הזוי, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שנוציא כוחות חיים, נקרא לזה סטנדרטים מתוכנו, הוא נותן לנו רווחה, חופש, מרוצה, בבקשה שהכוח יצא לפועל. כשהקדוש ברוך הוא רוצה שהכוח הזה יגלה שהוא יותר כוח מאשר הוא חשב, שהכוח הזה שאמור לצאת אל הפועל יכול להתגלות בעוצמה הרבה יותר גדולה, כי יכול להיות שאנחנו עצמנו בעלי הכוח לא מכירים את כוחנו בכלל. אז מה המנגנון האלוקי להופיע את הכוח הזה ביתר עוז וביתר תוקף? לכווץ אותו, לא לתת לו לצאת אל הפועל, לצמצם אותו. זה נקרא דרך אגב, אחד הפירושים לשאלה בגמרא שחוזרת בתחילת מסכת ברכות, היו כמה חכמים שהיו מיוסרים, חד ושלום, בעלי איסורים, ואז יש שם איזו שאלה מוזרה, ששואל חכם אחד את חברו, חביבים עליך איסורים? גם רבי יוחנן, לא רק הוא. חביבים עליך איסורים? זאת אומרת, איזה מין שאלה זאת? למה שאיסורים יהיו חביבים? מישהו ראה אדם שחביבים עליו איסורים? אז יש הרבה הסברים לזה. אחד ההסברים, האיסורים יש בהם צד חביב, כי הם מוצאים מהכוח אל הפועל, כוחות חיים, יותר עצומים, יותר גדולים, יותר עוצמתיים, מאשר חד ושלום שלא נדע, ללא האיסורים, כי לא היינו מודעים לאותם הכוחות שההתוודות שלנו עליהם הם רק לצערנו הרבה בזכות האיסורים האלה. זה מה שכתוב פה. אז אם אנחנו רוצים איסורים? לא. לא רוצים איסורים. אל תבינו די ניסיון כדי שלא יהיה ביזיון. אנחנו לא רוצים איסורים. אבל אם הקדוש ברוך הוא מחליט שיש תקופות היסטוריות שהוא נותן לכוח החיים, נגיד הישראלי, לצאת לפועל באופן טבעי, יופי, מצוין, דרך הרווחה, זה אנחנו רוצים. אבל אם לפעמים הקדוש ברוך הוא מחליט שהגיע הזמן ההיסטורי, שם ישראל יגלה כוחות חיים יותר גדולים, כי לפעמים אנחנו לא מודעים לכוחות החיים שאנחנו מסוגלים להופיע, אז הקדוש ברוך הוא סוגר עלינו, לוחץ עלינו, מקווץ אותנו, דוחק אותנו, נותן לנו סתירת לחי כמו בשמחת תורה. מה? אז לא לדפוק חזק. עם ישראל הוא לא המבועל, רק ויביא לו את המן. המן מבועל, אנחנו לא מבועלים. אמנם יש גרסה שאומרת בבהילו יצאנו ממצרים. תמנים אומרים את זה? אתם אומרים בבהילו? אומרים בבהילו, כן. אבל באופן עקרוני, הבהלה שייכת לעם, אני לא שייכת לעם ישראל. והביא לו את המן. אז השני אני קורא שוב, חברים, והשני הגורם, לא אף על פי שהוא הופכו, הוא כוח האוצר, הדוחק והמונע, הלוחץ בעד הכוח המוכן לצא להתפרץ ולהתרחב, שלא יצא, שיהיה קלו ונזכר, מלשון נמצא בתוך הסכר, שאז בבוא איתו, כשיגיע השלב שהוא כן יצא לפועל, שאז בבוא איתו יוסיף הלחץ הקדום, יהיה פה תוספת כוח, יוסיף הלחץ הקדום שהיה ההפך מחוקו ותכונתו, כי הרי כל קפיץ דרכו לקפוץ, מה אתה עכשיו דוחק אותו, מה אתה לוחץ אותו, מה אתה מקווץ אותו יותר, אלא הפוך, ככל שאתה מקווץ אותו יותר, כמובן עד גבול מסוים, ממילא הוא יקפוץ יותר גבוה, יותר רחוק, שהיה ההפך מחוקו ותכונתו, יוסיף לו חופש ועוצמה להגדיל מעופו ועוז חיי התנסות פעולו. אומר הרב, רבותיי, המנגנון האלוקי הזה להופעת כוחות חיים, להוצאת כוחות חיים מהכוח אל הפועל, כשהקדוש ברוך הוא רוצה כוחות סטנדרטיים, הוא נותן להם את השגרה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה כוחות מעבר לסטנדרט, אלא כוחות מיוחדים, הוא נותן להם קצה. הוא דוחק את הכוחות. המנגנון האלוקי הזה נמצא בכל מערכות החיים, כולל במערכת הטבע. למשל דוגמה, עץ. עץ דרכו לצמוח, להצמיח פירות. יופי. יש עצים בחורף, לא כולם, שהם עצים נשירים. עצים בשלכת. יפה. כל אחד מאיתנו ראה פעם איזה עץ בשלכת. נגיד, עץ הפרסק בשלכת. ראינו פעם. איך העץ הזה נראה? גפן, גפן, משבט עמי. גפן בשלכת. איך זה נראה? ערום לגמרי, נראה מת לגמרי, נראה שאין פה חיים. ככה זה נראה. ילד קטן עובר במטע הגפנים, עובר במטע הפרסקים,
מה הוא רואה? עצים ערומים, נראים חדלי חיים, אומר הילד הזה, מהעצים האלה לא יצמח כלום, אין סיכוי. מה אנחנו יודעים? תכף אני קודם בפנים, שעכשיו העץ הזה צובר את כל כוחות החיים שלו, בחורף. וכשיגיע, כשתגיע תקופת האביב, הנה היא מגיעה, כשתגיע תקופת האביב, אז העץ הזה, אחרי שכנס את כל הכוחות, וכל הכוחות התכווצו, ונלחצו, ונדחקו, בגלל מזג אוויר, טמפרטורה, בגלל עוד כמה דברים, ולא יצאו לפועל, כשיגיע השלב שהעץ הזה יכול לפרוץ החוצה, או יפרוץ בעוצמה כזאת, שהיא הרבה יותר עוצמתית מאשר היה פורץ, לו היה עובד לפי הסדר הרגיל. אז מה אתה רואה? אתה רואה שרק שצמצום הכוח, הוא דווקא זה מה שמאפשר את פריצת הכוח מעבר לסטנדרט שלו. מה? נכון? עם ישראלים של הגפן. עם ישראלים של הגפן. לכן הוא מערב, תראו את הדוגמה. מה שהחורף מחלה וסוגר את השפעת כוח הצמיחה והגידול, ובארצות שתנאי החיים אינם צריכים לזה, כמו למשל העצים הנשירים שהזכרנו כרגע, מוסיף עוז לבד הכוח המקובץ המתאסף מהחסכון ומראות התפזרות הכוחות. כלומר, חוץ מזה שהכוח הזה עדיין לא יוצא לפועל ולכן הוא מקובץ ועדיין כן אסוף, וחסכתי מלהופיע אותו ואני שומר אותו שהוא יופיע בהמשך, חוץ מהכוח המתקבץ, חוץ מזה מוסיף עוז, יש תוספת של עוז. אז הילד הקטן שרואה את העץ ערום בשלכת בחורף, הוא בטוח שהעץ מת. מה אנחנו יודעים? שהעץ הזה עכשיו מוסיף תגבורת חיים והיא תופיע בהמשך. רבותיי, זה בדיוק מה שקרה לנו בשמחת תורה. שמחת תורה מכל הבחינות. הכבוד הלאומי שלנו, הסקיפות שלנו, הביטחון שלנו, הקדושה שלנו, חולל, הכל חולל. חוללנו. חוללנו בכל מדרגות החיים. חוללנו. יפה. מה האויב חשב? האויב חשב שזהו. אנחנו, זהו, הוא גמר עלינו, חד ושלום. א', הוא לא מכיר את סדר הנהגת הבורא והבריאה, ובטח הוא לא מכיר את הסדר של עם ישראל. הפוך, כאשר יענו אותו כנרבה וכן יפרוץ. הפוך, התעשתנו, ועכשיו אנחנו מגלים כוחות חיים עצומים. זה כמו שמה שלמדנו בתחילת תורות המלחמה, בתחילת השנה פה, אחרי שמחת תורה, כן, ממש בתחילת זמן חורף, שהמלחמה היא המלחמה מעמיקה את הערך המיוחד של כל עם, היא חושפת כוחות חיים שאולי המלחמה לא היינו מגלים אותם, את הכוחות האלה. זה מה שכתוב פה. אז חוץ ממה שהכוחות נצברים, כי הם עדיין לא הופיעו, חוץ מזה, מוסיף עוז. עוד נוסף על זה מכוח ההתפרצות, שכנגד המועקה המלחצת על שיא החיים של היקום. כלומר, זה ככל שאתה יותר לוחץ את כוחות החיים, ככל שיותר מעיק עליהם ודוחק ומוצר ומונע אותם, כך אחר כך זה יופיע ביתר עוז וביתר תוקף. אומר הרב, זה לא נכון רק בטבע, כמו למשל העצים הנשירים בחורף, אלא, והדבר ניכר ביותר, על הכוחות הנפשיים, החיוניים, המוסריים והשכליים, בכל אחד לפי רקור תכונתו, כמובן זה גם נכון בכל כוחות החיים שבאדם. לא רק הכוחות החיים שבטבע, אלא כוחות החיים שבאדם. עכשיו רבותיי, יוצא דבר פלא פלאות. מה זה הלחמניה? הלחמניה זה יכולו אבותינו בארץ מצרים. רבותיי, אני פותח שאלה עצומה. הרי עם ישראל בראשית הופעתו ההיסטורית, הייתי אומר יותר חריף מזה, עיצוב האישיות וגיבוש הזהות של העם ישראל כאומה, הופיע א', כשאנחנו במצרים, ב', כשאנחנו משועבדים במצרים. תגיד ריבונו של עולם, מה אתה רוצה מאיתנו? איזה מין דבר זה? ראיתם עוד עם שעיצוב הזהות שלו, כן? היותו עם, התגבשותו לכלל עם, א', לא בארצו, וב', תחת שיעבוד כל כך קשה. מה, לא היה ראוי שאנחנו נופיע את עצמנו בהיסטוריה פעם ראשונה, כשאנחנו בארצנו, ובמדינתנו, ובפריחה של המדינה הזאת, עם כל כוחות החיים ועוצמות החיים? לכאורה, איך יכול להיות? אני אגיד את זה יותר חריף. איך יכול להיות שהרחם שבו, אני לא יודע איך לקרוא לזה, כן, שבו התפתח העובר שנקרא עם ישראל, הרחם הזאת הייתה עם המצרים. ומפרט עם המצרים המשעבדת את העובר הזה. איך יכול להיות דבר כזה, ריבונו של עולם? לא מצאת פתרון יותר נורמלי? תשובה, דווקא בשלב שבו הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יופיע את מישהו באמת, כדי שזה שלב גיבוש הזהות, עיצוב האישיות וכו', השלב הראשון שלו בהיסטוריה, דווקא בשביל זה צריך לדחוק אותנו ולשים אותנו תחת שיעבוד מצרים. וזה מה שיוצאים מאיתנו את סך הכוחות היותר עמוקים
ויותר פנימיים, ויותר עצומיים. וכן ההנהגה האלוקית לאורך כל ההיסטוריה. לכן רבותיי, כשאנחנו אומרים הלחמניה, נכון שעל פי ההלכה צריך לכוון אל המצה, כן, שאפילו אומרים להצביע על המצה. כן, הלחמניה זה, זה לחם העוני, אנחנו מצביעים על המצה. אבל לפי הכיוון הזה, זה לא המצה. המצה היא לחם חירות, המצה היא לא לחם שיעבוד. המצה היא לחם חירות לפי הפשט. אז מה זה הלחמניה? מה הקוד הסודי של הביטוי לחם עוני? לחם עוני זה מציאות החיים שבה היינו. לחם זה הכרחיות הקיום, זה, כן, אדם אוכל לחם לקיומו. עצם הקיום שלנו במצרים היה קיום עני. האומה הישראלית, אנחנו כעם היינו בחינת לחם עוני, לחם של עניים. הקיומיות שלנו הייתה ענייה. זה לחם העוני. הלחמן יד יחלו אבטנה, בארץ מצרים, נכון? בארץ מצרים, הקיום שלנו היה עני מאוד, נדחקנו, נלחצנו, היינו כלואים וכו'. משועבדים, עבדים, מעונים ומרורים וכו'. למה? כי דווקא המנגנון האלוקי הזה, זה מה שהוציא מאיתנו את מי שאנחנו. זה עומק העניין. ולכן אומר הרב, תסתכלו, אין את זה לפניכם, יש פה עוד הרבה דברים, אבל תסתכלו רגע אולי בצד שמאל. תסתכלו רגע בצד שמאל למטה, ממש למטה. העצה העליונה, אתם רואים את זה? יש שם איזה מקף 10 שורות מלמטה בצד שמאל. אתם רואים את זה? העצה העליונה הכינה, כן, העצה העליונה, כן, עצה מלשון עץ, כן? כשאני נותן עצה למישהו, אני אמור להפריח אותו, כמו עץ שמפריח פירות, נכון? כשאתה נותן עצה למישהו, תשאל את עצמך, לפני התינת העצה, א', האם אני יודע להפריח אותו, ב', האם הדברים שלך להגיד לו יפריחו אותו, נכון? לא סתם להגיד איזה עצה, אדם נותן עצה, הוא עושה את עצמו כעץ, לעומת זה שהוא רוצה להצמיח אותו, כן? אז העצה העליונה, יש לקדוש ברוך הוא, עצות עליונות, סדר מנגנון השגחי אלוקי מופלא, איך להצמיח אותנו. איך אנחנו מצמיח אותנו. העצה העליונה של ריבונו של עולם, סוד המנגנון האלוקי לפיתוח המציאות ופיתוחה והתפתחותו של עם ישראל, דווקא בראשית התאבותנו כאומה. העצה העליונה הכינה לא לבד, לא רק, את כוח העוז והדוחף אשר למהלך החיים הרוחניים העצומים והנפלאים. זה לא רק מה שהעצה העליונה הכינה. את, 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 את הדרך הראשונה, את דרך הרווחה. אלא, כי אם גם את כוח המונע והעוצר. יש אור ויש חושך. האור זה דרך הרווחה. כן, האור מופיע. החושך הוא עוצר את הופעת האור. הוא לא מאפשר את הופעת האור. אבל גם זה דרך להופעת האור. והדרך הזאת היא הדרך להופיע אור יותר עליון מאור הרגיל. על כן, עוד פעם. העצה העליונה הכינה לא לבד, לא רק את כוח העוז, והדוחף אשר למהלך החיים האחרונים העצומים והנפלאים, כי אם גם את כוח המונע והעוצר, המצטרף גם הוא להניב ולהפרות, ולהחיב ולסגב את עוצם הפעולה וגאון וזה, לעת תצא אל הפועל בחופש מוחלט ואפס מעצור, לעת תצא כנוגה צדקה וצדקתה כלפיד עיוור וכו'. על כן כוח המקמץ, תראו את זה במשפט, על כן כוח המקמץ והעוצר, כמה הקדוש ברוך הוא מקמץ, כמה הקדוש הוא עוצר, כמה הקדוש הוא דוחה, כמה הוא לוחץ, כמה הוא מונע, כמה הוא שם אותנו בתוך הקפיץ הזה, שהוא דוחק אותנו, כמה הוא דוחק את הקפיץ הזה, כמה? הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק איפה הגבול, לדחוק אותנו עד כדי שלא נשבר. אתה דוחק, מי שפעם ניסה לדחוק קפיץ יותר מדי, כן הוא רואה, בסוף הקפיץ נשבר. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק עד לאן לדחוק את הקפיץ, וגם בכל פרק זמן היסטורי, עד איפה אפשר לדחוק את הקפיץ הזה. לפי מדרגת האומה, ולפי מה שעתיד לצמוח מתוך ההדחקה הזו, מתוך הדחק הזה. על כן הכוח המקמץ והעוצר הוא מדוד ומשוער, מדוד ומשוער על פי הטכניקה הכללית של היצירה כולה לפי ערכה ומידתה בסוד ההנהגה האלוקית לשימוש ההפרחה וההתרחבות. תראו מה הרב כותב על שיעבוד מצרים ומלא גם בכל דור ודור. הכוח העוצר המקמץ והמצמק אשר בחזקת היד ובגבורה חצופה ואכזרי של המצרים הרשעים לחץ את הנשמה העדינה הישראלית שלא תצא לפועל, שתהיה נחנקת תחת מסגרותיה ימים רבים, עד בו את רצון ויום גאולה. אז הייתי אומר ככה, 210 שנות שיעבוד, זה 210 שנות דחיקת ולחיצת הקפיץ, ועצירת האפשרות של עם ישראל להופיע את עצמו. תגיד, אוי קטסטרופה, נכון, זה רע, שיעבוד מצרים. אנחנו לא מתכחשים, יש כאבים בזה,
יש קושי בזה, נכון. נכון, אבל מה המגמה של זה? מה המטרה של זה? המגמה והמטרה של זה להפריח כוחות חיים יותר עוצמתיים, יותר עמוקים, יותר מרוממים, יותר נשגבים. כלומר, לא הייתה דרך אחרת לייצר את האומה הישראלית על במת ההיסטוריה יותר מאשר שיעבוד מצרים. גם במצרים וגם משועבדים במצרים. לא הייתה דרך אחרת. כי דווקא בדרך הזאת הופיעה המדרגה הישראלית בשיא תוקפה, בשיא עוצמתה. אני רק רוצה לקרוא גם קצת את ההמשך, כי זה חשוב. אין את זה לפניכם, אני כותב. הכוח המחנק והלוחץ הזה הייתה ממלכת מצרים הגדולה והחזקה, שהייתה אז עומדת ברום עוז תוקף הקולטורה, התרבות העולמית, שהייתה היא כמו העולם כולו וכולי וכולי, בניגוד גמור וכולי. בקיצור, היא לחצה, אמנם אני מדלג, אמנם זה הקימוץ ההופכי, לבד משהוי לקיבוץ כוחות רבים בגניזה, כמו שאמרנו, חוץ מזה ששמרת כוחות, הרבה כוח דוחף שמספיק להיות נלווה תמיד אל כוחות החיים שלה להתרחב ולהתפשט. זה הכוח הדוחף, אומר הרב, נפלא מאוד, וזה לחם העוני. הלחמה עניד יחלו אבטנה בערד מצרים, בארץ מצרים אכלנו הרבה לחם עוני. לא אכלנו מצות, לפי הפירוש הראשון שהוא דחוק מאוד הפירוש הזה. אלא לחם עוני, הכוונה המציאות החיים ההיסטורית שלנו הייתה לחם עוני. הלחמה עניד יחלו אבטנה בערד מצרים, נו, אז למה פותחים בזה את האגדה? הרי אם ככה, הרי האגדה, הרי כל סיפור האגדה וכל ההתנהגויות ההלכתיות שלנו באגדה זה להראות שאנחנו בני חורין. נכון, הסבה, ארבע כוסות, עוד הרבה פרטים הלכתיים, בלילה הזה צריך להראות שאנחנו בני חורין. איך יכול להיות שבלילה הזה שאנחנו צריכים להראות שאנחנו בני חורין, אנחנו מזכירים את לחם העוני שאכלנו במצרים, כלומר, אנחנו מזכירים את שיעבוד מצרים. תשובה, כי שיעבוד המצרים הזה, זה מה שיצר את החירות. זה חלק מהחירות, זה המנגנון להופעת החירות. לחירות יותר עליונה, מאשר חירות רגילה. כל אחד מאיתנו ושלא נעמוד בניסיונות יודע שכשהוא נדחק לפינה, הוא פתאום מגלה כוחות חיים בתוכו ובעצמו, שהוא לא היה מודע בכלל שקיימים בתוכו. והוא עולה למדרגה אחרת לגמרי. לגמרי. ככה זה גם בעם ישראל בהיסטוריה, וצרינו גם עכשיו גם בחצי שנה הזאת, אבל תכף נגיע לחצי שנה הזאת. וזה לחם העוני, הלחמן יד יכולו אבטן לבר המצרים, וזה לחם העוני, ציור הקימוץ והתכנסות הכוחות העלולים להתרחב במשך הזמן לפי התרחבות הנאותה ועתידה, זה הקימוץ עצמו, דיחלו אבטן לבר המצרים, כן הייתי אומר ככה, הלחמן יד, זה הפתגם של עם ישראל, זה הסטיקר שלנו, מה הסטיקר שלנו? הלחמן יד, מה אתה רוצה להיות לחם עוני? תשובה, אני לא רוצה, אבל סדר ההנהגה וההשגחה האלוקית המופלאה, היא שכשהקב אנחנו רוצה להוציא מאיתנו כוחות חיים עצומים, שלפעמים אנחנו לא מודעים להם, ובוודאי לא מוצאים אותם אל הפועל, סדר הנהגה האלוקית זה לדחוק אותנו, ממש כמו שמן זית, שככל שאתה לוחץ יותר את השמן, יוצא זית יותר משובח, מיותר פנימה. הזית שוצא בהתחלה יוצא מבחוץ, השמן שוצא בהתחלה יוצא מבחוץ. אתה דוחק את הקטישה של הזית יותר, יוצא שמן יותר משובח, כידוע. לכן אומר הרב, זה הקימוץ עצמו דיחלו אבטנה בארד המצרים, הוא הולך עמנו על דרכנו הארוכה. כל ההיסטוריה שלנו זה הלחמניה. אשר דוגמאות של לחץ וצרות מצרים, עם סוגר הקימוץ וכוח האוצר מהרים כל ברמה וכו', כל זה הוא יסבבנו ישע, לעת יוסר הלחץ להרים קרן בימין השם רומה, רוממה ועושה חי. אז רבותיי, אז למה פותחים בזה את האגדה? כי אין משפט יותר מעודד מהמשפט הזה. בלילה של החירות, אין משפט, בלילה החירות, אין משפט יותר חירותי מאשר להגיד על החמניה, דרך כלל אבטנו בארד המצרים. תגיד, אתה נורמלי, אתה שומע מה שאתה מדבר? כן, שומע מה שאתה מדבר. נכון? זה מופיע דרך צרות, שלא נדע. מופיע דרך כאבים, שלא נדע. מופיע דרך איסורים, נכון. חביבים עליך איסורים? האם אתה מודע לזה שהאיסורים האלה מצמיחים בך וחושפים בך כמנגנון אלוקי? כוחות חיים שאולי איסורים לא היית מגיע אליהם? דרך אגב, בכל דבר, הרב חלב כותב, אני עונה לכבודו, הרב חלב כותב בצורה מזעזעת, הוא כך כותב, בפירושו לספר תהיים, לא זוכר איזה פסוק הוא מביא את זה, הוא כותב שאדם לא יוכל לכוון בתפילה באמת, עד שלא תהיה לו צרה. כך הוא כותב. עד שלא תהיה לו צרה, אדם לא יכול לכוון בתפילה באמת. הוא אומר מילים. ברגע שאתה זקוק לישועה, או עם ישראל זקוק לישועה, אפילו חרף חדה, פה אתה מתייחס קצת ברצינות לתפילה. מה? נכון, יש לי עצור בימים נוראים שהוא מבין את זה וחי את זה ושייך לזה. נכון. ולכן לא רווק, לנשוי ובגיל מסוים וכו' וכו'.
נכון, כי הוא מבין את הסוגיה. כן, דרך אגב, בהקשר הזה, שאתה אומר שלך, כן, דוב, בהקשר של מה של דוב אומר, אז יש רבם נפלא מאוד בפירוש המשניות. מדוע משחק בקוביה פסול לעדות? מדוע כל המאמרים, הוא לא עוסק בשובה של עולם, so what? אז מה אם הוא לא עוסק בשובה של עולם? מה אכפת לי? תשובה, איך אתה יכול להעיד, ניקח דוגמה, איך אתה יכול להעיד בדיני ממונות, מי חייב למי כסף, כשאתה עצמך לא מתייחס לממון בכבוד וברצינות, כי אתה מאמר. אם היית הולך לעבודה, ועובד 15 שעות ביום בשביל 10 שקלים, היית מעריך כסף. אז היית יכול להעיד אמת בדין. למה? כי אתה יודע מה זה להעביר 10 שקלים מאדם א' לאדם ב'. אבל אם אתה מאמר, וכסף בכסף הולך, אתה משחק בקובייה, אתה לא יודע מה זה עמל להרוויח אפילו כסף. אתה פסול לעדות, כי אתה לא מתייחס בכבוד לממון. כך אומר הרמב"ם פירושי משניות, אותו כיוון מה שאתה אמרת פה מזווית אחרת קצת. כן? אז יוצא ככה, אז יוצא שהפתיחה להגדה בליל הסדר, שהיא פתיחה לחירות הישראלית, הוא דווקא עומק השיעבוד שאינו בו במצרים, שזה הסוד של שעומק השיעבוד הזה זה סוד ומנגנון אלוקי השגיחי, להוציא מאיתנו כוחות חיים אדירים שלולי הלחץ והדחק, לולי השיעבוד לא יוצאים לפועל. ולכן זה מסביר, מדוע ראשית התעבותה של האומה הישראלית, מדוע ראשית התעבותנו כעם, הייתה דווקא במצרים ובשיעבוד מצרים. כי זה הוציא מאיתנו את מה שיש בנו. אבל כמו שרב כותב פה, זה הקימוץ עצמו, דיאחלו אבטן הבר עדי מצרים, הוא הולך עמנו על דרכנו הארוכה. אשר דוגמאות של לחץ וצרות מצרים. כלומר, זה לא נגמר באלחמניה. כל ההיסטוריה, יש פרקי זמן היסטוריים של אלחמניה. של קימוץ, של לקמץ, לדחוק, לעצור, למנוע, לכלוא, לסגור, לקווץ, לצמצם. אני לא צריך להסביר. זמן מלחמה זה זמן שאנחנו נדחקים לפינה. נכון? כמו שאמרנו מקודם, נדחקנו לפינה בהרבה בחינות בשמחת תורה האחרון. נכון? מה התפקיד של זה? אם אפשר לומר, לא חשבתי להגיד אף פעם, אבל אנחנו בחצי שנה של הגדה של פסח. אנחנו בחצי שנה בפסח פה. כי הייתה הרגשה בפורים הזה, שהשלמנו קצת את שמחת תורה. כן, הייתה איזו הרגשה כזאת. אבל לפי הפסקה פה, אנחנו בעצם משמחת תורה בפסח. אנחנו בפסח. ואנחנו רואים שמתגלים כוחות חיים עצומים באומה. לא רק אצל גיבורי המלחמה. באומה בכלל, כוחות חיים עצומים. מכל הבחינות, גם חומריים של ניצחון צבאי ועמידות פוליטית מול לחצים, מקווה שזה יעמוד, שזה ימשיך, ובוודאי גם ברור אמוני עמוק מאוד וחשוב ביותר. ברור. הזמן מלחמה זה זמן של אלחמניה. שנזכה בעזרת השם לגלות את כל כוחות החיים העצורים בנו כאומה וכפרטים, והצרה תהפך לישועה גדולה. אמן. יש עוד שתי דקות. זה קשור למלחמה או לא? אמרת בהתחלה מה קשור פסח? א', 30 יום לפני הפסח, סיימות פסח. אומנם הלכות, אבל גם אגדה מותר. ב', האם זה קשור למלחמה? אתה קובע. אני עבדך, אני השליח שלך. אתה קובע. טוב, שנזכה בעזרת השם לגלות את העוצמות האלה. יישר כוח לכם.